למשל ככה, אני נמצא בבית, אני רוצה לשיר שיר בנהון. אבל אני לא רוצה לעלות ולא רוצה לרדת. אני אותו הקו, אני רוצה לעשות. אז אני עושה ככה. אני נמצא בית. איילי, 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 איילי. זה בית. אני עכשיו רוצה לעשות נהון. ככה. איילי, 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 איילי. זה נהון. איילי, אני חוזר לבית, שוב פעם. איילי, איילי, איילי. זה בית. כבר חזרתי כבר. למה אתה חושב אחרים לא יכולים לעשות את זה? אני לא יודע, אבל עד עכשיו אני לא שמעתי. אפילו זמרים שאני רצו להתאמץ לעשות זה, ותמיד מתבלבלים שוב פעם חוזרים לא נהונת או לבית. לא יכולים. למה ש... הנה, אני אגיד לך, הסיפור הזה, זה נמצא בלימוד במנגינה תהילים. היינו קוראים בתוניס. אז המקום הזה לעברה מנהונת לבית,